כמעט חודש אחרי תחילת המלחמה, הגענו לביקור הראשון שלנו בבארי. ריח המוות עדיין היה בכל האזור. בארי הייתה שרופה, אזור מלחמה, ריקה מתושבים, מלאה בלוחמים ואנשי זקה שאוספים את השברים. אני זוכר את המראות הקשים, כלשון רבוי דם, מזכרות שרופות בתוך בתים מפויחים, ניקובי כדורים בכל מקום. מצאנו קהילה שוטטת דם, קהילה שעדיין מנסה להבין מי שרד, מי נחטף, מי לא שפר מזלו. 101 איש ואישה נרצחו בטבח בבארי. 35 נחטפו לרצועת עזה על ידי ארגון הטרור הנאצי חמאס. 11 עדיין שם. לפני 11 חודשים גם פגשנו את חיים ילין, ראש מועצת אשכול לשעבר. חיים הגיע אלינו במסר מפייס. אין אחד שלא אמר שמע ישראל בתוך הממד, אמר לנו אז ילין. אחדות היא צו השעה, אין לנו אופציה אחרת. הגענו היום לבארי, שוב, לשמוע את ילין ומבקש ממנו להראות לנו את הקיבוץ ואת המקומות הקדושים. חיים, מה שלומך, יקירי? שנה עברה, מאז שנפגשנו, פעם שעברה עמדנו בתוך בית שרוף ודיברנו על המצב. אני רוצה עכשיו שנה אחרי, בדיוק שנה לשבעה באוקטובר, קח אותי קצת בבארי. הבנתי ששום דבר לא השתנה, לא נגעתם בכלום. בשכונות המערביות של הכרם והזיתים לא נגעו בכלום. אני רוצה שנלך לראות את המרפאה. את המשפט שאמרתי לך אז, שזה אירוע רגשי. ניגע בזה. הוא ממשיך להיות רגשי. ועל כל דבר ועל כל אבן, לא שיהיה ויכוח, אבל מישהו רוצה, מישהו לא רוצה, והקצוות בין מי שלא רוצה שום מזכור של מה שהיה פה בשביל אוקטובר, לבין מי שאומר הכל, יש באמצע אירוע רגשי שאנחנו בעצמנו לא מבינים אותו. כאילו מבינים, אבל אנחנו לא יכולים להסביר אותו במילים. אני חושב שכדי שנוכל להעביר לצופים שלנו את כל האירוע הרגשי, כדאי שניכנס ונראה להם ממש את מקומו. אני רוצה שתבוא ותראה. פחות או יותר באותו מסלול שאז עשינו, שלא צילמת אותו כי היה רעיון אישי, אבל הפעם אני אקח אותך, בסדר? חיים, מה קורה עכשיו בבארי? אנחנו מדברים שנה אחרי, כמה מתוך 1,200 תושבים של בארי, כמה חזרו? קודם כל 1,200 היינו, עכשיו אנחנו 1,100. 100 הרוגים. 102. חיים, אני רואה שום דבר באמת לא השתנה. נכון. כן, משהו השתנה. הכל היה פיח ושחור, אין את השחור הזה. איפה שיש צנרת אפשר לשקוט את הדשא, ומשקים את הדשא למרות הארס, ושטפו את הכבישים, והגשם גם עשה את זה, אבל זה הכל, זה הכל נשאר אותו דבר. אתה זוכר שממש פה צילמנו עם פה צילמנו בהתחלה, נכון? נכון. בארי הפך להיות, סליחה שאני אומר את זה, זה ישמע לך עצוב, בארי הפך להיות משהו לאומי, זה כמו שאתה לוקח, אתה יודע, חייל שנהרג, ברגע שהוא נהרג, הוא הפך להיות מהבן של אמא שלו למשהו לאומי. אבל אני חושב שלא רק בארי, זה גם נקודתית, אתה צודק, אין לי ויכוח בכלל, אבל איפה כפר עזה, ואיפה נירוז, ואיפה פה שמאלה, כן, ואיפה נירוז, ואיפה נחלוז, ואיפה כל היישובים שחדרו אליהם מחבלים. כאן, במקום הזה, שאתה רואה שמשקים את הדשא, יש פרגולה שם, ושם התנהל קרב. כל מי שמגיע לפה בעצם נופל. מטווח. מטווח לגמרי. כן, יש... נמצאים שמה. כן. שלדת מגיעים, אבל מגיעים מאוחר, מגיעים ב-8:40. זה הצוות, לא, זה צוות הראשון, כן. אחרי שעתיים. זה הצוות הראשון שנפצע, נהרג. עכשיו בואו ניכנס פנימה. של מי הבית הזה? הבית הזה זה של יובל ומעיינה, מעיין בר. עכשיו, הוא לא פשוט, הבית הזה, כי לפני 36 שנים, רגע. אתה רוצה לראות את זה? זה משקף את השלוש משפחות. משפחה של בר, משפחת של אוחנה, שהם מרבדים,
במשפחת לקס, שמהגרעין התורני בלוד. תבין, יובל ומעיין נורא אהבו מוזיקה. אז אם אתה רוצה לדעת מה הם אהבו, אז שמו לך פה את השירים שהם אהבו, ואתה יכול עכשיו עם ברקוד, עם המצלמה, להיכנס לשיר ו... לפני שנה דיברת שיש את אנשי 6 לאוקטובר, ויש את אנשי 7 לאוקטובר, 8 והלאה. שאמרת שאנשי 6 באוקטובר, זהו, חלפו מן העולם. ואנחנו רואים היום, מצד אחד הפגנות, מצד שני פוליטיקאים, מצד שלישי הפגנות נגדיות. אנחנו רואים השסע חזר במלואו זו. יותר גרוע. אתה חושב יותר גרוע? יותר גרוע. כי נגעו במשהו שהוא היה קדוש, שלא, שהפוליטיקה לא הייתה נוגעת, צה"ל. נגעו בצה"ל. נגעו בצה"ל כבר לפני 6 באוקטובר. אני לא יודע על מה מדובר, כאילו, שנגעו בצה"ל. כרגע בעצם אנחנו עומדים בפני צה"ל, שזה צבאם, שכולנו שותפים לו. ויש אירוע שבעצם של ממשלה. אף אחד, חוץ מהצבא, מכוחות הביטחון, בממשלה אף אחד לא לקח את אחריות. עכשיו, כל חייל, כל מפקד כיתה, אומר את המילה אחריי. אחריי זה הזיקוק של המילה אחריות. והפכו את האירוע הזה גם לאירוע פוליטי. והטענה שלי היא שהאירוע הזה הוא אירוע ערכי. הוא רגשי, הוא נפשי. הוא משהו שבעצם אני לא יכול לבוא ולהגיד שאלוהים נתן לנו סתירה בשביל שנתעורר. כי מישהו יתפוס את זה לא נכון, את המשפט הזה. אבל מישהו... אתה מפחד שמישהו יחמוק מהאחריות כשתגיד את זה, נראה לי. לא, אני לא... זה לא. זה יפה מה שאמרת, אבל אני לא עד כדי כך מתוחכם. ופוליטיקאים יכולים להשים את הצבא, והצבא יכולים להדליף ככה וככה. באמצע יש עם. עם. שאם יש אינטרס פוליטי שנהיה מפולגים, אני לא רוצה להיות חלק מהאמירה הפוליטית הזאת. לא רוצה להיות שם. זה לא מעניין אותי. אני עושה לי בבטן בדיוק כשראש הממשלה מדבר, ובדיוק כמו שמישהו ממקום אחר מדבר. זה עושה לי אותה הרגשה בבטן. היא נוראית. כאב חד. של כאב חד. נוראית. אם לא יהיה תיקון, לא תהיה קיימת מדינת ישראל. אנחנו בדרך לתיקון? אנחנו לא. כי בהתחלה, כשדיברנו לפני 10 חודשים, אמרת כן, חד משמעית. אני כן, אני חושב שכל התהליך שלנו הוא תהליך של תיקון. זה בדיוק כמו שאצל בן אדם... למרות שהתחלת ואמרת שהמצב קשה יותר? נכון, לא משנה. אני אומר לך, בן אדם שנמצא במשבר, קשה לו להבין איך הוא יוצא מהמשבר. קשה לו, אני במשבר, איך אני יוצא מזה? כאילו, גם אם הוא יקבל עזרה של פסיכולוג או פסיכולוג, לא משנה, הוא במשבר, זה נורא. אני נגד כל ההפגנות שהן אנטי משהו, כי האנטי הזה לא מוביל לשום דבר. אני מאוד בעד לחקור. לא, אתה רואה, אבל שנייה. יש הפגנות בעד החזרת החטופים, אבל בתוך ההפגנות בעד, אתה מוצא המון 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 פוליטיקה. שנייה, אנחנו... זאת אומרת שאני, כאיש ימין, קשה לי לבוא להפגנה, זה כאילו אני מרגיש שנידו אותי אבל אתה... מהרצון להחזיר את החטופים. אבל בוא נתחיל מההתחלה. כשאתה אומר אני איש ימין, אתה חזרת לשפה של ימין ושמאל, ואני בכלל לא מדבר במושגים כאלה. כי הוכחתי לך גם בפעם הקודמת שאין ימין ושמאל. כי אני מבחינתי כבר אז לא הייתה צריכה להיות קיימת עוד לפני, אחרי צוק איתן בכלל. פדיון שבועים, אני לא אמרתי את זה. ואני לא כתבתי את זה, אלא לפניי, זאת מצווה. עם המצווה, כל מצווה, דרך אגב, יש פה מצווה של לא תעמוד על דם רעך, של 33 אנשים שהקריבו את עצמם בשביל שאנחנו. עכשיו, אם אתה בא ואתה אומר, כמו שאמרו לי ביהדות התורה כשישבתי איתם, הם אומרים על חייל אחד, הממשלה שחררה יחד עם ראש הממשלה 1,100, אלף, לא, אני לא זוכר את המספר האמיתי. מה הבעיה? כאילו, הם אומרים לי, אותו דבר אומרים לי שס.
האמירה הזאת היא הופכת להיות ערכית ברגע שהם אומרים לי אותה. אתה אמרת לי, עמדנו באחד הבתים פה ואמרת לי, אנחנו לא נחזור לבארי וליישובים אם חמאס לא יושמד. אם אתה עושה עכשיו עסקה, חמאס לא מושמד. אם ברור לך מה יקרה אם תהיה עסקה. יש שני דברים שאתה צריך לדעת אותם. אחד, זה חיסול האמצעים. שם אין טרור, אין נשק. לא הרקת את האידיאולוגיה. האידיאולוגיה ממשיכה. בסדר? זה 50 שנה. 50 שנה. כי אתה צריך... מה, אידיאולוגיה? תכף אני אסביר לך. אתה צריך שבגני הילדים ובבתי ספר אין יותר רובים של צעצועים. זה אומר שאתה צריך שלטון שהוא לא חמאס, הוא אחר לגמרי. אתה שינית את החינוך. אבל זה לא יקרה, כי ברגע שאתה עושה עסקה... רגע, אתה ניסית את זה? רגע, שנייה, אני רוצה באמת להבין. אוקיי. אני באמת, שנייה, אני הולך שנייה אחורה. אוקיי. אני לא בא להתנצח מולך. לא, לא. אני לא בא, אני באמת רוצה שתסביר לי את הגישה. אנחנו לא מצליחים בתקשורת הכל כותרות. אז אני אסביר הכל, לך. הכל, אני רוצה להבין. אם עכשיו אנחנו עושים עסקה, הכל מדברים בתקשורת, סליחה, הכל למעלה, אתה מבין? הכל מאוד שטחי. אז אני אסביר לך. אנחנו עושים עכשיו עסקה. העסקה אומרת שניסוגים מציר פילדלפי, ניסוגים מציר נצרים. באמת, אני מוכן עכשיו שנחזיר אותם, אבל איך תחזרו לב? באמת, תסביר לי את זה. דווקא בסיטואציה הזאת, החמאס לא מפחיד אותי. מפחידה אותי המדיניות הביטחונית, המדינית של מדינת ישראל. ואני אנסה להסביר את הדבר הזה פעם אחת ולתמיד. אחרי עופרת יצוקה, אחרי עמוד ענן ואחרי צוק איתן, הבנתי מה עשינו כצבא, מה עשינו, מה עשתה הממשלה כמדינאים. אותי דיק תמיד, אתה יודע מה? איך יגיבו על הכדור הראשון שהם יראו. אותי הדיגו איך הם, מדינת ישראל תגיב. ובמקום על הכדור הראשון להוריד את הבניין, להוריד לכולם, תעופו מפה ולהוריד את הבניין, אף הבליגו. המחדל הביטחוני, מודיעיני, הוא מחדל אחד. זה אין ספק, צריך לחקור אותו. וצריך לחקור בוועדת חקירה ממלכתית, לא רק את האירוע הזה. אני אומר לך את זה עכשיו, גם את הסרבנות בצהל, אם היא הייתה קיימת, גם את הטייסים וכל מי שאמר משפט, אתה צריך לחקור את הכל, את הכל, מה האחריות של ממשלה, מה, הכל. הוא לא אויב, מה שיש שם. הם רוצחים. עם אויבים אתה עושה הסכמים. ירדן, מצרים, אתה עושה הסכמים. עם המדינות המתונות הערביות אתה עושה הסכמים. אבל גם איתם אתה רוצה לעשות לא הסכם עושה עכשיו. הסכמים עם רוצחים. רגע, לא עושה הסכמים עם רוצחים, לא עושים. אתה תעשה הסכם איך משחררים את החטופים, זה משהו אחר לגמרי. אין הסכם עם רוצחים, נקודה. דרך אגב, אם אתה רוצה לדעת, אם צריך לעשות משהו שבא מעם, צריך לעשות אותו בירושלים ולא בתל אביב. לי נמאס לי כבר מתל אביב. תל אביב זה תל אביב. ירושלים זה המקום הרוחני של עם היהודי. ולכן, אם רוצים לעשות תיקון שהוא רוחני גם, את צריך להתחבר לירושלים. חיים, אתה הולך להפגנות בקפלן במוצאי שבת? לא, קפלן לא. אתה גם נופל לטרמינולוגיה שהיא לא נכונה. למה? כי אני בכל מוצאי שבת נמצא בכיכר החטופים. כן. ויצאתי, כשאנחנו היינו בדקה דומיה, אז היינו שומעים את הזמבורות של קפלן. ויצאתי נגד כוח קפלן, כי אמרתי, חבר'ה, אתם לא יכולים, כשאנחנו בדקה דומיה על כל מי שנפל באותו שבוע, לצאת עם זמבורות. מאז עברו הרבה מים, והיום בעצם אין קפלן. זה מטה אחד, יחדות. היום הכל מאוחד בבגין, בשער בגין, כל משפחות החטופים, כל... כמה חלק זמן... חלק ממשפחות החטופים. רובם, רובם שם. אני מכיר את כולם כמעט רובם. תמיד יהיו משפחות שלא רוצות להיות שם, או שאין להם את הכוחות לבוא... או שהן מרגישות, משפחות שהן מרגישות. זה בסדר גם להם את ה... את ה... את ה... זה בסדר. מחאה של החטופים, והרבו בזה פוליטיקה. אתה... אני אשאל אותך שאלה, בסדר? כן. האם מדינת ישראל, שהיא אחראית, ראש הממשלה, שהוא אחראי על כל המערכת, הוא אחראי על זה שהם נמצאים בתוך עזה? בוודאי. בוודאי. אין שאלה בכלל. אין שאלה.
מה האחריות היא לא אשמה. אמרתי מההתחלה, אשמה זה רק בתי המשפט יכולה, שאם הוא ועדת חקירה ממלכתית. האחריות שלו זה להחזיר אותם. כן. הוא עשה את זה. נכון, הוא שחרר חייל תמורת... אני לא אומר שרק הוא, בסדר, מטרפד את הדבר הזה. אני לא מאמין בזה, בסדר? אני רוצה להאמין שהוא עושה הכל בשביל לשחרר אותם. אבל זאת המציאות. אתה מסוגל להכין את זה שאם אני נגד עסקה כזאת, זה לא אומר, אני כל יום מתפלל בוכה נגד, בשביל החטופים יחזרו. אבל יש משמעות לכל יום, לא אני אומר את זה, כולם אומרים את זה, בסדר? גם ראש הממשלה אומר את זה, לא אני. די, אין שאלה. אין שאלה. הם בסוף יחזרו בסקיות. תגיד, אתה בעד שישאירו את המקום... ככה כזה? אין לי דעה, דרך אגב. מה זאת אומרת, אין לי דעה? לשמוע את זה ממך זה קשה. אין לי דעה על זה, כי אני אסביר לך למה. כי מצד אחד יש פה משהו לדורות הבאים. משהו שהפך להיות לאומי. מצד שני, אני... צא ליד פה, בבקשה. מצד שני, אני לא... אני רוצה שמשפחות עם ילדים יחזרו. ומשפחות עם ילדים כשיראו את הבתים של הסבים והסבתות שלהם ואת ההורים שלהם, יהיה כן. מאוד קשה להחזיר אותם. אתה עדיין במעגלי שיח. כל הזמן. כל הזמן. כל הזמן רוצים זה. קודם כל אני בבראשית, אני עם הרב גרנות. כן. פה שמאלה. פה... באמצע הקיבוץ, אז אתה רואה, פה יש קרחת, הורידו פה בית. הבנתי. אבל עדיין, אם אתה שואל את האנשים, מה יהיה פה, אין תשובה. אין תשובה. בעצם בגדול זאת לא המרפא. קוראים לה המרפא, כמו שקוראים לחדר אוכל, הבית של פסי. זה שפה שנכנסה ואי אפשר להוציא אותה. המרפאה שלנו נמצאת פה 250 מטר. Okay. עכשיו, הם היו בדרך למרפאה, ופה הם נתקלו. פה היה קרב, המחבלים יוצאים מפה, הנוחבות מפה. כאן חצב. כן, מפה בין... עכשיו זה בטון, פה אחד מול השני בטון, והחבר'ה של כיתת כוננות מחפים פה, בשיחים עצמם. ועמית ודניאל, הרופא, הם בפנים. גיל בויום עם הכובע, okay. הוא בעצם הפצוע שמפנים אותו. גיל בויום הוא היה מהכיתת כוננות. כן, כל השלושה. תגיד, לקחו להם את הרובים, היו עם אקדחים, נכון? כאן הם היו עם רובים, היו שישה רובים. מאיפה? שהיו להם בכיתת כוננות? שהיו להם, מי שהיה לו כספת בבית, שמע על הנשק, רוב הנשקים היו בנשקיה. זה מרפאת השיניים, זה שני חדרים של מרפאת שיניים, פה זה חדר המתנה. פה המזכירה... הנוחבות הצליחו להיכנס לבפנים, ממש לתוך מרפאה מסוימת? הם זרקו רימונים והם ירו מבחוץ. זה בעצם מבנה טרומי כזה, תסתכל. זה לא משהו שמחזיק, אתה מבין? זה כמו פעם, זה לא... ובפנים הכל עשוי מ... אתה יודע, גבס כזה, כן. ההפרדות שיש. הם זורקים לאזור הזה, לא פה, לאזור הזה הם זורקים רימונים. עכשיו, חלק הרסס הוא של רימונים, כאילו. חלק מהסיפור הוא שחלק מהרימונים לא מתפוצצים, כי זה תוצרת עצמית. אז יש פה קצת סטטיסטיקה בקטע הזה. זה קרה הרבה. ועמית נרצחת כאן בעצם, פה במקום הזה. מי שמצליח לצאת מכאן, נירית ויאיה... כן, איך בעצם? כאילו, יאיה מסתתר פה למעלה מה תקרה, ונירית... מה, מטפס למעלה? כן, הוא מטפס למעלה, ונירית פה. בעצם היא... בפינה, ובעצם לא מזהים אותם על ידי זה. נירית היא אחות במקצועה, okay. היא בת אלומים, יש לה בת זוג בבארי, עם ארבעה ילדים, והיא מגיעה לשין גימל ואומרת להם, או שאני נכנסת לבד להציל את המשפחה שלי, או שאתם באים איתי.
ולא הייתה להם ברירה. הם הלכו איתה, נכנסו והוציאו את הבת זוג שלה עם ארבעת הילדים. וואו. וואו. אתה מרגיש את עם ישראל? אתה מרגיש שעם ישראל אוהב אתכם, מחבק אתכם? אתה יודע, יש בזהב, במקיאת זהב, כתוב שם 99.99. כי למה? אין 100, אין מושלם. גם הזהב לא מושלם. אני מנסה להגיד לך ש-99.99 אחוז מהעם מחבק אותנו ותומך. אז אני מאחל קודם כל שתהיה באמת שנה של ריפוי, שנתחיל את הריפוי, שיקחו אחריות על האירוע, ממשלת ישראל, ולקחת אחריות המשמעות, זה ועדת חקירה ממלכתית שהם צריכים להקים, וגם לצאת למה שנקרא לבחירות, או אמון העם, זה הריפוי שצריך לעשות אותו. אנחנו כראשי מועצות היינו אומרים שאנחנו קהילה של קהילות, אוקיי? עכשיו יש, בוא ניקח את אשכול, יש את נווה בני נצרים שבאו מגוש קטיף, יש את שלומית שזה צעירים שהקימו את היישוב הזה, יש את כרם שלום, רגע, יש את כרם שלום שיש שם דתיים וחילונים, ויש את השמוצניקים ויש את הקיבוץ המאוחד ויש מושבניקים, וכל קהילה היא עולם ומלואו שאתה אסור לך בשום פנים ואופן לשנות אותה. אז אתה, כראש מועצה, בוחר את קהילת הקהילות. מה זה קהילת הקהילות? מה משותף לכולם? אהבת הארץ, ציונות, חקלאות והקשר שלנו לאדמה, ומעל הכל מצוות של אדם לחברו. ביום, זה המחנה המשותף של כל עם ישראל. מצוות של אדם למקום, כל אחד יעשה כרצונו. אבל ברגע שזה יהיה, תדע לך, אנחנו כבר מלוכדים, ואנחנו, זה תהליך ארוך. אני חושב שצריך לא להתבייש לומר, ואהבת לרעך כמוך. אני, כל עוד, אתה תגיד מה ש... איך שנוח לך להגיד את כל מה שאני אמרתי. תשמע, תודה רבה. יצאנו עם תובנות. לא אגיד לך שהסכמתי עם הכל, אבל זו בעצם ואהבת לרעך כמוך. אני לא רוצה שתסכים עם מה שאני אומר. אני בטוח. אני לא רוצה שתסכים. אני אגיד לך למה. כי אנחנו צריכים ללמוד לחיות אחד עם השני, גם כשאנחנו לא מסכימים. אבל יש משהו שהוא יותר גדול מאיתנו. בסדר? המדינה יותר גדולה מאיתנו. אז אני רוצה להגיד לך... דם נשפך פה בשבילנו. אז על אף שאני לא מסכים, רק רוצה להגיד לך משפט אחד, שהיום אני אוהב אותך אפילו.